9 שבו, כן, עשיתי בטעות 10. כמו שאתם רואים, בדרך כלל רואים את הנוף המרהיב של הים. כמו שאתם רואים, אין נוף מרהיב של הים. אין. בגלל שיש אובך בשמיים, וזה אובך גדול. אם אתם רואים טוב, אבל סבבה. יש אובך, לא רואים כלום. איך אני אגיד לכם את זה? לא אתייחס מסביב. מהבוקר, כאילו משש בבוקר, יש את זה כבר. יש כבר את זה, משש בבוקר. ואין אפילו טיפה של שמש, כאילו אתם מכירים את השמש, יש חלק צל, חלק זה, אבל היום לא היה כלום, צל. חברים שלי אומרים שזה רעל, הם צודקים, אבל רק ממש, כאילו, ממש אבל באוויר. גם ביטלו את הטיסות, אין מישהו שנוסע בכביש הערבה, מי שיודע. כולם בטח יודעים. אז תודה שצפיתם, ביי. אמא, תגידי! אמא! בוא נשאל את אמא שלי משהו. אמא, יש כזה אובך כל... לא, וזה נדיר לראות את זה? פעם בשנה, חבר'ה, פעם בשנה. אז תודה שצפיתם, תעשו ספרייט, סתם. תעשו מה שאתם רוצים, קיץ וקוץ, סתם. אז ביי.